לכל חטיבת חי"ר בצה"ל יש את הגצ"רים שלהם. גצ"ר צנחנים, גצ"ר גולני, גצ"ר נח"ל, גצ"ר גבעתי וגצ"ר כפיר. בתמונה זאת לא רואים את כפיר מכיוון שעדיין לא השלימו את בנייתה של גצ"ר כפיר. בסרטון זה נראה מה זה הגצ"רים ואיך הם שונים מהגדודים הרגילים. ראשית, מה זה גצ"ר? גצ"ר זה גדוד הסיור. גדוד הסיור הוא יחידה מובחרת בצה"ל שמורכבת משלושה פלוגות. פלס"ר פלוגת סיור, פלנ"ט פלוגת לוחמה נגד טנקים ופלח"ן שזאת פלוגת הנדסה. שגרתם של הגצ"רים מאופיינת בפעולות של ביטחון שוטף ויציאה למשימות עם אחוזי סיכון יותר גבוהים. בזמן מלחמה הגצ"רים ייכנסו ראשונים לפני כל שאר הגדודים וירקחו את השטח לפני בואם של הגדודים הרגילים, בעזרת אמצעים ייחודיים כגון חבלה, נ"ט ותצפית. בשורה התחתונה הם פשוט יפתחו את השטח בפני הכוחות הלוחמים הגדולים יותר. אורכו של מסלול הגצ"ר הוא כ-14 חודשים והוא כולל טירונות, אימון מתקדם, טירונות יחידה, ניווטים, לוחמה זהירה, לוחמה בשטח בנוי, לוחמה תת קרקע, לוחמה בטרור והקורסים שמיועדים לכל פלוגה. החיילים שמתקבלים לגצ"רים השונים יעשו את הטירונות ואת האימון המתקדם עם כלל החיילים האחרים שמיועדים לגדודים הרגילים. וזה בשביל קודם כל להיות לוחם חי"ר רגיל עם דרגת רובעי 07. זה בשביל להטמיע בלוחמים את הערכים ואת המיומנויות הראשוניות של היחידה. לאחר הטירונות ואימון מתקדם עם שאר לוחמי הגדודים, התחילו חיילי הגצ"ר את טירונות היחידה. בטירונות יחידה יש הרבה קאדרים, לוז יותר צפוף ותנאי מחיה הרבה יותר קשים. זה אומר פחות שעות שינה, יותר שטח ויותר אימונים. המשמעות של קאדרים זה קליטה דרך הרגליים, זאת אומרת כל מיני טרטורים, כמו לרוץ ממקום למקום תוך מספר שניות מועד או לעשות שכיבות צמיחה במקום, סמוך קום וכל מיני פעילויות פיזיות או סיזיפיות. בנוסף יהיה להם ניווטים, לוחמה זהירה, לוחמת שטח בנוי מתקדמת, לוחמה תת-קרקעית, לוחמה בטרור וקורסים יהודים לכל פלגה. ממבט חטוף על הלוז שלהם אתם יכולים להסתכל עד כמה זה צפוף. דרך אגב, קמ"ג זה קרב מגע, לוז זה לוח זמנים, מדס זה פשוט שיעור ספורט, והנפצות זה כל מיני משימות מיותרות שהמפקדים נותנים לחיילים על מנת שלא סתם יתחפשנו, זאת אומרת שלא סתם יתבטלו ויהיו בלי מעש. בטירונות היחידה חיילים חותמים על טופס שבו הם מוותרים על כל מיני חוקים עדכליים, זאת אומרת אם זה 7 שעות שינה, כל מיני מנוחות שצריך לתת להם, אז במילים אחרות ויותר מדויקות אפשר להגיד שהחיילים חותמים על טופס שבו הם מרשים אותם. בואו נתחיל עם קצת היסטוריה של פלס"ר צנחנים. פעם לפלס"ר לא קראו ככה, אלא קראו לזה סיירת צנחנים, מכיוון שזה הוקם בשנת 1954 כפלוגה בגדוד 890 של הצנחנים. עד שבשנת 2002 הוכרז לראשונה על הגצ"ר. אז היום כבר לא קוראים לזה סיירת צנחנים, אלא גצ"ר צנחנים. בין המבצעים הנועזים ביותר של סיירת צנחנים היה במבצע אנטבה, שבו לוחמי הסיירת צנחו מן המטוס אל עבר מסלול הנחיתה, יפתחו אותו ופרסו סטיקלייטים לאורך מסלול הנחיתה כך שיהיה לטייס יותר קל להנחית את המטוס. כל הגצ"רים בחטיבות החי"ר משלהם משתמשות באותם אמצעי לחימה כמו שאר הגדודים. חוץ מפרטי הלבוש, בדרך כלל בגצ"רים השונים בחטיבות החי"ר נהוג להשתמש בחולצה טקטית כתחליף לחולצת הבית הרגילה. החולצה הזו כביכול יותר נוחה ומנדפת זהה בצורה יותר טובה ממדי הבית הרגילים. על פי החוקים היבשים של צה"ל אסור להשתמש במדים כאלה או בנעליים טקטיות, אך זה תחום אפור בצבא ויש כאלה שמעלימים עין ויש כאלה שלא. אז אחרי שהבנו מה זה הגצ"ר, בואו נרד ונבין מה ההבדל בין כל אחת מהפלוגות בגצ"ר. פלס"ר, פלח"ן ופלנ"ט. לכל אחת מהפלוגות יש את הייעוד משלה וכל אחת מהפלוגות עוברת קורסים שונים. פלס"ר זאת פלוגת סיור. זאת פלוגה שמתמחה בסיור, ניווט, תצפית, ניתוב והכוונה. פלוגת הסיור בדרך כלל מהווה את הכוח הלוחם האיכותי ביותר של היחידה ומתמחה במשימות ממוקדות יותר שבהן יש סיכוי גבוה יותר למפגש עם האויב. לפלס"רים יש רכבי שטח המיועדים לסיור, וזה בשביל לאפשר להם יכולת תצפית על השטח ותפעול מהיר יותר של כלי נשק. בנוסף בפלס"ר יש את צוות הקונטר, שזה אומר צוות כוננות הלוט"ר. לוט"ר זה לוחמת טרור. זהו צוות כוננות של הפלס"ר שנמצא בכוננות לכל אירוע של חדירת מחבלים לעבר יישובי הצפון. כמובן שבתרחיש אמיתי כזה, שבו מחבלים יפרצו את גבול הצפון, ישתלטו על מבנה אזרחי ויחזקו אזרחים כבני ערובה, היחידה היחידה שתורשה באמת להיכנס אל תוך המבנה ולחלץ את בני ערובה ולחסל את המחבלים תהיה הימ"מ. אך מדובר פה במקרה שבו לימ"מ לא תהיה אפשרות להגיע בזמן ולא תהיה ברירה ולתת לצוות הקונטר להיכנס. פלוגת הפלח"ן. פלח"ן זה פלוגת החבלה והנדסה. ייעודה של הפלוגה הזאת בכל חטיבת חי"ר זה לאתר מוקשים, מטעני חבלה וחבלה במבנים. את הקורסים שלהם הם עוברים בבעלת שזה בית ספר להנדסה קרבית. הפלנ"ט. פלנ"ט זה פלוגה נגד טנקים. כינוי הנוסף הוא העורב, על שם הטיל העורב שהיה לה. עד שנת 2015 ייעוד היחידה היה השמדת רכבי אויב משוריינים וטנקים. בשנת 2015 קיבלה היחידה ייעוד חדש, והיא הפכה להיות יחידת איסוף מודיעין וסימון מטרות איכות עבור חיל אוויר, שריון ותותחנים. הלוחמים ביחידה ילמדו להפעיל שלל מערכות,
ביניהם תצפות, מעקב וטילים מונחים ייחודיים. חשוב לציין שפלוגת הפלחן ופלוגת הפלנ"ט עוברות את אותם 4 חודשים טירונות חי"ר ועוד כמה חודשים של אימון מתקדם. לאחר שפלוגת הפלנ"ט ופלוגת הפלחן הם פלוגות חי"ר. גם לחיל השריון יש את הפלס"רים משלהם, כמו פלוגת הסיור בחטיבה 7 ופלוגת הסיור בחטיבה 401. חשוב לציין שזה בסך הכל פלוגה אחת בכל חטיבה, ולא כמו גצ"ר, שזה גדוד סיור שלם בכל חטיבת חי"ר. בשביל להגיע לאחד מהגצ"רים נדרשים המלש"בים להתגייס לאחת מחטיבות החי"ר ולעבור גיבוש יח"טיות לאחר הגיוס לאחת מחטיבות החי"ר. במהלך 3 ימי הגיבוש החיילים יעברו מאמצים פיזיים עצימים, בין אם זה ספרינטים, זחילות, סחיבת שקי חול ואלונקות במסעות, הקפצות בלילה ומשימות צוותיות שונות ועוד תרגילים שונים שבאים לבחון את החיילים ולמיין אותם. מי שבוחן את החיילים אלה בוגרי היחידות השונות, והם באים לבחון את האופי ואת הכוח רצון שלהם. יש לזכור שככל שהזמן עובר, הדבר היחיד שיכול לעזור לחיילים לעבור את הגיבוש זה כוח רצון והמוטיבציה. 3 הדברים הכי חשובים שצריכים להיות אצל החיילים זה כוח רצון, מנהיגות ותפקוד תחת לחץ. ולבסוף מגיע מסדר הדמעות. באירוע מסדר הדמעות יוכרזו כל השמות של החיילים אשר התקבלו לגצ"רים השונים או לגדודים האחרים. ניתן להסיק מכך שקוראים לזה מסדר הדמעות מכיוון שיש חיילים שבוכים בכי תמרורים מכיוון שלא התקבלו ליחידה שאליה רצו. דבר אחד אחרון שחשוב לציין זה שבדרך כלל איכות האנשים בפלס"רים השונים היא הרבה יותר גבוהה, וזה מכיוון שבשביל להתקבל לאחד הפלס"רים צריך לעבור סינון מסוים, סינון דרך רעיונות וכל מיני מבחנים פיזיים למיניהם, ככה שאם אתם מחפשים לשרת עם האנשים היותר איכותיים בצבא זה בדיוק שם.